אז אני מראה לכם כאן טיפ איך לנקות את הלייס משאריות של מייקאפ. זאת אומרת, יש לי כאן לייס, יש פה קדימה הצבע הזה, הכתום, זה מייקאפ, לא יודעת, איפור, בקיצור. לקחת מגבונים, מסיר איפור, לא משנה איזה, מלפפת את זה על האצבע בצורה כזו, אוקיי? ובתפיחות קלות אני מנקה, בצורה כזו. מנקה, תראו. אפילו בקושי עשיתי. ויש כבר ממש מלא מייקאפ. עכשיו אני אסביר לכם מה. אם לא מנקים ככה, זה לא יורד בחפיפה. מייקאפ וקרמים וחומרים אחרים שנמצאים פה על הלייס, הם לא יורדים בחפיפה. זה רק אם אנחנו נקפיד עם מסיר איפור כל פעם אחרי לבישה. עכשיו, עוד טיפ קטן ממני, כדי למנוע להגיע למצב הזה, פשוט תתאפרו על כל הפנים, חוץ מהמצח, אוקיי? תלבשו את הפאה, ואז אחר כך תטשטשו למעלה במצח. סבבה? כדי שלא יקרה מצב כזה שפשוט מצטבר כל כך הרבה, כי זה גורם לכם לנשירות, וזה גורם גם לפיצולים, ובקיצור, לא חסר למה. מקווה שעזרתי.